הכל יחד. זה מאותו מקום הכל. מאותו מקום, איזה מקום? אתה רוצה להתקלח עם מה זה? למה לא? תביא לי את הטלפון. טוב? רגע, אני מצלם אתכם. אבל אני רוצה שתביא לי את הטלפון לראות מי... מאכילה כרגע את אדם, לא? אולי יותר חשוב מטלפון? לא, אולי זה משהו... מעבודה או משהו. טובה, לא? אני לא כמוך, מקפידה מעניין של עצמם. אתה מצלם וידאו? כן. אל תצלם, תשאל אותי אם אני...